זהו היום ה-337 שבו אהובנו נמצאים בשבי בגיהנום בעזה. בני מתן נחטף בחיים, אבל נתניהו מוכן להקריב אותו ואת כל החטופים למען ההישרדות הפוליטית שלו. הציבור חייב לפעול להפלת נתניהו כדי שהחטופים יחזרו. כולנו רואים בסקרים, העם רוצה את החטופים בבית, והעם לא קונה את ספין פילדלפי. הציבור כבר מבין שזה שקר חלול, ושנתניהו דוחף את ספין פילדלפי כדי לסכל את העסקה. הציבור כבר מבין שציר פילדלפי זה למעשה ציר בן גביר סמוטריץ', שנתניהו מטרפד את העסקה בדם קר. הציבור מבין שהמשך הלחץ הצבאי רק יהרוג את החטופים. רק לפני שבוע עמדנו כאן והתרענו שעבור הישרדותו האישית נתניהו מוכן שהחטופים ירצחו בשבי. באותו זמן הוחזרו לארץ 6 חטופים בסקיות, לאחר שיום קודם נרצחו על ידי חמאס. ידיו של נתניהו מגועלות בדם החטופים שנרצחו. אפשר היה להציל אותם בכל העסקאות שהוא תרפד. אפשר עדיין להציל את החטופים שנותרו, אבל נתניהו הוא מר מוות. נתניהו הוא פושע נגד עמו. כל עוד נתניהו בשלטון, נמשיך לקבל חטופים בסקיות. חייבים להפיל את נתניהו כדי להציל את החטופים ואת המדינה כולה. אנו פונים לבעלי הלב בקואליציה. תזיזו את נתניהו מהשלטון כדי להציל את החטופים והמדינה. ואנחנו קוראים לציבור, תמשיכו לשטוף את הרחובות בכל הכוח. בזכות המאבק ברחובות נוכל להביא עסקה.